كيفان شاني بملوين يومين بالشتخ شريشي وخميشي وشهر يمين بتليفون بسمس بميل בזום, אבל יום שלישי וחמישי אני בשטח, אז יום חמישי אני בשטח, לכן השיעור על פרשת השבוע יהיה יום רביעי בצהריים. ייתכן, ייתכנו שינויים, שיהיה פנוי חלק מיום חמישי. כמו לפני שבוע, אבל זה אני רק יודע יום רביעי בלילה מאוחר. אם כן, פרשת נוח ופרשת לך לך, ראינו שנוח נס. נס אנושי חריג מכל הדור, ואברהם אבינו נס ניסים. הוא לא רק ענק שבענקים לעומת דורו, אלא בכלל, בכל האנושות, בכל ההיסטוריה האנושית. חמישה קניינים יש לו לקדוש ברוך הוא. קניין אחד, התורה, קניין שני, קניין אחד, אברהם אבינו. זאת אומרת, הוא חריג מכל ההוויה האנושית. הוא נקרא אברהם העברי. כל העולם מעבר אחד, והוא מעבר שני. יש מדרש פליאה. אברהם אבינו היה גבוה כמו 74 אנשים, ולא זוכר, רואה כמו 74 אנשים, ואוכל כמו 74 אנשים. פירוש הגר"א, 70 זקנים, נדב אבי אלעזר ואיתמר. הוא היה גבוה כמו כל אלה. למד כמו כל אלה, גם אכל. כי כתוב, אכלו וישתו ויראו את האלוקים. אז גם הוא רואה את האלוקים. וכמובן, יחד איתו, שרה אמנו. אז זה שמו, זה שמה, שרה. היא שרה, היא השרה של כל העולם כולו, של כל ההוויה. כמובן, זו נשמה מיוחדת. אבל יש תמיד בחירה חופשית. אדם יכול לקבל נשמה גדולה, ותהיה גדולה ברוע. אברהם אבינו, הניגוד, בלעם. שלושה דברים בתלמיד אברהם אבינו, שלושה דברים בתלמיד בלעם הרשע. לא קם נביא בישראל כמו משה. ישראל לא קם, אומות העולם קם, וזה בלעם. זאת אומרת, בלעם היה ענק שבענקי ענקים, אבל השתמש בזה לא רע. במה גדלות אברהם אבינו? קודם כל, דבר פשוט, מידות טובות. חסד לשלושה אנשים. חסד להציל את לוט, חסד להתפלל על סדום, חסד להתפלל על אבימלך. מידות טובות. גם יצחק אבינו, גם יעקב אבינו. בלעם, תמות נפשי מאוד ישרים. חז"ל, האבות שנקראו ישרים. הקדמת הנציב וחומש עמק דבר, אבל היו להם מעלות אחרות, לא רק ישרים. מה, הם גנבים?
קדושים, טהורים, עליונים, נשגבים. כן, כן, כן. אבל קודם ישרים. קודם מידות טובות. קודם בן אדם. קושיה. אנחנו רגילים לדבר על גדלות כלל ישראל, ולא על גדלות של יחידים. כמו שכתוב בספר הכוזרי, שעם ישראל הוא עם ישראל לא בגלל משה רבינו, משה רבינו, משה רבינו, בגלל עם ישראל וכו'. תשובה, זה לא סותר. אנחנו מדברים על זה הרבה, כי זה נשכח בגלות. וגם יש בעיות עם כלל ישראל, אז אנחנו מדברים על זה הרבה. אבל גם היחיד, שהוא ענק שבענקים, זה לא סותר. בשביל הישרים, החסיד, הפרוש, הוא מקרין על כל העולם. הוא אדם לב, הוא אדם מוח של הכל. הוא אנחנו ואנחנו הוא. ישעיהו נ"א, הביטו אל אברהם, אביכם אל שרה תחוללכם, אל צור חוללתם, נקרא נוכרתם. מחשבה, מסביר הרמב"ם מורה נבוכים. יש מחשבה ענקית, אני לוקח אבן, אבן, אבן. אבל האבן היא כמו המחצבה, האבן. היא מאותו סוג של המחצבה. אתה פירור מאברהם אבינו. אתה לא דבר אחר. אם כן, אברהם אבינו, מידות טובות. כל ספר בראשית, מידות טובות. אברהם אבינו למד את כל התורה כולה לפני שניתנה. היו שני גיליותיו כשני תלמידי חכמים והיו למדים אותו תורה. אני לא מבין. הוא למד על תפילין, היו לו תפילין, כשכתוב עליהם על יציאת מצרים, אני לא מבין. תשובה, בעל התניא בספרו על התורה, תורה אור, הוא קיים את כל המצוות בתור מידות, בתור תכונות נפש. אלה היו תכונות הנפש העליונות, ומתוך כך הוא קיים מצוות. אבל לא במובן שלנו, במובן מידותי. זה גם מוסבר בספר נפש החיים, שער ג' על הדרך האחרת של קיום מצוות של אבותינו ואנחנו. ולכן משה רבינו התחתן עם דודתו, ויעקב אבינו התחתן עם שתי אחיות, כי מבחינה מידותית זה מה שצריך. עכשיו ניתנה הלכה, אין. אמנם רבי חיים ויטל אומר בספר שערי קדושה, שהמצוות נובעות מהמידות, הן נעוצות. נשמת המצוות זה מידות. גם חובות הלבבות. חובות המעשים, חובות הלבבות. וחובות הלבבות הן השורש של חובות המעשים. כיוון שכן, מידות, מידות זה כלל אנושי. גם גוי צריך שיהיו מידות טובות. המבול, מידות רעות, גויים, נחרבו. גם גוי נותן צדקה, מכבד את הוריו, עשיו מכבד את הוריו. זה כלל אנושי. אב המון גויים. אבל כמובן, ונברכו בך, כל משפחות האדמה, ועשך לגוי גדול. כמות, איכות. האיכות היא עטרת הכמות. כמו שאדם כמו אברהם אבינו הוא איכות, והוא עטרה של כל כלל ישראל. וכמובן, כל העולם בזמנו
עובדי עבודה זרה ונוראים ואיומים, אבל הוא לוחם נגד כולם ונשאר באמונה טהורה, מידות טובות ומאמונה. הוא קורא בשם השם, הגיע לזה, נגד אביו, נגד נמרוד, נגד הכל, אמונה. אז רגע, אביר האמונה, אבל מידות טובות או אמונה? מידות טובות מתוך אמונה. מה זה אמונה? דבקות בשם, קשר לשם, שריבונו של עולם זה חייב. אבל איך אפשר? הלא איש אוכלה הוא, אלא ידבק במידותיו. לא, רחום, אבל אתה רחום. כלומר, הכרת השם, אמונה בשם, זה הכרת מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ומתוך כך מידותינו. אמנם תיאורטית יכול להיות מידות טובות לא מתוך אמונה, ידוע, רמב"ם, שמונה פרקים, פרק ו', הפשילי לאכול חזיר, אבל הקדוש ברוך הוא אסר. יכול להיות אדם אומר, אני לא אוכל חזיר כי זה מגעיל. אין לו אמונה, אין לו כלום. זה לא הנושא שלנו. המידות מביאות לאמונה, האמונה מביאה למידות. ויש בזה קשר. אמנם בסדרו להתריה, אלו אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד נתיב לריבונו של עולם, נתיב אברהם אבינו, חוכמה. אבל אמרנו אמונה ומידות. אמונה זה חוכמה. אמונה זה החוכמה הכי גדולה שבעולם. יכול להיות אדם שיש לו סתם אמונה, רגש, יפה מאוד, שהם יברכו. יכול להיות אדם שיש לו אמונה, רק שכל, הוכחות וזה, שיברי. אבל האמונה, אם היא על השכל ועל הרגש, היא החוכמה הכי גדולה שבעולם, האמונה. אז אברהם אבינו, היה ענק שבענקים בחוכמת האמונה, הוא כתב ספר אמונה. שני ספרי אמונה. ספר אחד, זה ספר יצירה. ערך רבי עקיבא. אבל זה לימודים של אברהם אבינו. והגמרא אומרים שהוא כתב ספר מלחמה בעבודה זרה, 400 פרקים. אין לנו. אולי יש לנו דרכים אחרות. כלומר, גאון עולמי שאפשר לתאר. אמונה, חוכמה, מידות. או אמונה, מידות, חוכמה, מה שאתה רוצה. גם אמונה עליונה נשגבה, וגם חסד מעשי. בבקשה, תאכלו. גם מלחמה. לפעמים חסד זה מלחמה. כמובן, הוא יכול לדבר עם ארבעת המלאכים ולומר להם, למה למלחמה? למה לקחתם אלות בשבי? בוא נעשה החלפת שבויים, בוא נלך לבית המשפט בהאג, בלה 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 בלה. לא. הולך למכות. אין לי מי לדבר. אנשים רשעים. כולם רשעים על פני כדור הארץ. סדום, רשעים. לוט, חצי רשע, רבע, לא יודע איך מודדים. אז לפעמים חסד זה לצאת למלחמה. להציל מסכנים, להציל עשוקים. כמובן הוא גם עשיר, עשיר מופלג, כבד בצטון ובקר, ודאי צריך כסף. אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי כסף. אתה לא יכול להחזיק ישיבה,
Alors la crotte maternelle ou risque, alors il y a l'alerte de la mirama, avant la caisse ou le matara. La caisse ou MTSAI. MTSAI, il me fait la coffre ou qu'il il me fait la coffre, ça va être MTSAI. Mais d'ailleurs, je suis en mouflag. Un chez d'hommes, Rijaïm Rouchaïm, Gonvim, Chodidim, Vézé, Rosot. אברהם אבינו יותר עשיר מהם. הכל ביושר באמת. איגרת של הרב קוק המפורסמת, איגרת ק"ע, איגרת החינוך. האמצעים, מלחמת החיים, המקצועות שלומדים וזה במלחמת החיים זה אמצעי. המטרה זה להיות ישר וטוב. אבל כדי להיות ישר וטוב צריך שיהיה למה לאכול, למה לחיות, וצריך בית. אבל זה רק אמצעי. המטרה היא יותר חשובה, אני אצלי. אם כן, אברהם אבינו, הוא מחזיק מעמד בגבורה עצומה בעולם הפוך, כמו נוח, אבל יותר מנוח, רש"י ראשון, על נוח החזיק מעמד. זה אי אפשר להבין את זה. עיין לפני שבוע. אבל אברהם אבינו, לא רק שהוא מחזיק מעמד, הוא מטפס, הוא מטפס, כל הזמן גבוה מעל גבוה. אבל זה עובר דרך ניסיונות, זה לא ככה, אמרנו. אפשר להשתמש בכישרונות העליונים לרע, בילם, אפשר לטוב. איך אפשר לטוב? ניסיונות, 10 ניסיונות. יש מחלוקות, מה עם 10 ניסיונות? עיין פרקי אבות, פרק ה', שיטות שונות. יותר מ10. אז למה כתוב 10? 10 סוגים. שרה בבית פרעה, שרה בבית אבימלך, זה אותו ניסיון. למשל, ניסיון לך לך. צריך הרבה אומץ וגבורה. עזוב את המשפחה, עזוב את הבית, עזוב כל הסביבה שמכירה אותך, עזוב את כל הפרנסה, עזוב את הכל. ולאן ללכת? תקבל הודעה תוך כדי. חבר'ה, יוצאים לקרב, נתארגן תוך כדי תנועה. הוא לא יודע. אבל הוא הולך, אמונה, קול שמימי, עזוב את הכל, תשנה את כל החיים שלך. הוא הולך בדרך, נסיעה ארוכה, חם, רעב, שודדים בדרך, איבה, חוסר הכנסת אורחים, הוא לא יודע לאן. אבל השם אמר לו ללכת, הולך. לא יודעים לאן, לא יודעים לאן. מי שיודע לאן יהיה בעזה, אף אחד לא יודע. רק נביא, ואין לנו נביאים. ואמר רבי, היה נביא, אבל השם לא אמר לו. והוא הולך, מתוך אמונה גדולה מאוד. והשם אומר לו, סטופ, עצור, זאת הארץ שלך. יפה מאוד. ואתה תצליח, ואתה תשגשג, וכולו וכולו, י"ג ט"ו, כל הארץ הזאת, וזרעך כעפר הארץ. אחר כך, אל תירא, אבל בינתיים אין לו כלום. רש"י, ואירע, בהתחלה. משה רבינו אמר, שלחת אותי ולא הצלחתי לעשות כלום, אדרבה זה יתקלקל יותר. התחלת ואירע. אומר הקדוש ברוך הוא, ואירע לאברהם ישראל ויעקב. הם סבלנות, הבטחתי וקיימתי אחר כך. סבלנות, בינתיים.
הוא מגיע לארץ, כולם אויבים, כולם עוינים, לא מכירים אותו, לא רוצים לשמוע אותו, ויש רעב, והולך למצרים, ולוקחים את שרה. כמה צרות, אבל הוא הולך. הוא לא... זה מסובך. לעמוד בניסיון. ארץ כנען, פה, אנשים הם לא צדיקי הדור. ידוע. גנבים, חיות טרף, אבל הוא הולך. לאחר הניסיון, הרב ניסיון, הוא לא ביקש נס. אבל השם אמר לו, הוא לא ביקש נס. לא מבקשים ניסים. גם כשהשם עשו לו נס, השם אומר לו, שכרך הרבה מאוד, כי הוא פחד, השם עשה לי נס, זה יוריד מזכויותיי. לא. יורד. למצרים. נכון. אין סומכים על הנס. אז האדם הזה, ואנחנו בעקבותיו, הוא שונה מכל העולם כולו. ברית מילה. שינוי. אתה שונה מכולם. הגויים נקראים ערלים. משנה נדרים. ערלי לב. זה לא יעזור להם לעשות ברית מילה. הם ערלים בלב. מי שאל לו, יהודי, גם אם לא עושה ברית מילה, הוא לא ערל. הוא לא ערל לב. גוי, אפילו עושה ברית מילה, הוא ערל לב. זה השינוי. ויש לו עוד צרה גדולה מאוד. אבל קודם כל, למה לך לך אל הארץ? למה? מה זה משנה פה, שם? אבל הוא ציוני. כן, אבל למה הארץ הזאת? כי הארץ הזאת, השם נמצא בה. זה מצווה וזה רוחניות. הרב קוק, ספר אורות, הוא לא כותב, נדמה לי, אפילו פעם אחת על המצווה. הוא מדבר על המדרגה העליונה הנשגבה וזה. רק בספר מאמרי הראייה, מישהו שאל אותו, יש מקור לזה, יש שר לקרוב הארץ? קילומטרים של דפים עם מקורות. אבל הוא מדבר על הקדושה האלוקית של ארץ ישראל. השם לא אומר לאברהם אבינו, תשמע, שבת כשרות, סיסי תפילין. טוב, סיסית עוד לא היה, אבל כשרות יכול להיות. וככה אגיד אנשים. יעקב אבינו. אבל הארץ הזאת היא קדושה. השם שוכן בארץ הזאת. שנפגשת בימינו קדושת עם ישראל הגנוזה. עם קדושת ארץ ישראל הגנוזה. גנוז, לא רואים. הנה, לאט לאט קדושת האומה הישראלית. הולכת ובוקעת. לא שמתי לב. כן לך לב, כן לך סבלנות, כי אתה רוצה פולחן המיידיות. אז השם חוזר על זה כמה פעמים. גוי גדול ונברכו, י' ב' א', י' ג' ת' ו' נתתי לך כל הארץ. תת וו הלב, אל תירא, יוצא מאיך, הוא ירשך. והאמין בשם. והיה מחשבה לו לצדקה. מאמין. יוד זין הלב, אב המון גויים, לך ולזרעך, ברית מילה. יוד זין תת זין, הבן משרה. לא מהגר. בסוף, נולד יצחק. וכשהשם אומר לו את זה, הוא צוחק. מה פירוש שהוא צוחק? הצחוק, הכוונה, זה בלתי אפשרי. הכוונה, מתגבר, זה הצחוק. עיין
מאמרי הצרוק, לא יודע איפה הוא נמצא. בספר טל חלמון, טל חרמון, הוצאה ראשונה. אחר כך לא יודע איפה הוא. הגרילו אותו. יש דבר בלתי אפשרי. לא נורא. נתגבר. אבל הוא כבר בן 99, קצת מבוגר. נתגבר. אבל אין סומכים על הנס. טוב, זה כבר אמרנו, התחתן עם הגר. אבל, אברהם עניינו, הוא צוחק. כלומר, אין דבר כזה בלתי אפשרי לקדוש ברוך הוא. אבל זה עובר את ההיגיון. זה מצחיק. זה בלתי אפשרי. מתגבר על הבלתי אפשרי. אברהם אבינו. לכן, ילדים קטנים, תלמוד תורה, מתחילים בלך לך. אבל כתוב, ויקרא דברים טהורים הם טהורים. בסדר, אחר כך. אבל מה עם בראשית שמות, בראשית נוח? זה דברים, לפני היסטוריה, פרה-היסטוריה, הוא לא יודע מה רוצים מהחיים שלו. מתחילים, ילדים, לך לך, אברהם אבינו. המלמד, שמלמד על אברהם אבינו, הצלחת בשיעור? כן. איך? לא שהילדים יודעים יותר על אברהם אבינו, אלא הם נעשו בעצמם יותר אברהם אבינו. הם עברו קצת אברהמיזציה. הם בעצמם קצת אברהם אבינו. הרב צבי יהודה אומר, אנחנו נפגשים השבת עם אברהם אבינו. לא פגישה יבשה רחוקה אינטלקטואלית, פגישה ממש. עד כאן פרשת לך לך. יש שאלות? יש שאלות.